עכשיו שאנחנו נמצאים בתקופה כל כך מבולבלת ומבלבלת, עם כל כך הרבה שאלות וספקות ומאורעות שקורים אין בכלל ואין בפרט, הרבה פעמים אנחנו נופלים בדעתנו מעצם המציאות שאנחנו רואים, או עצם המציאות שעוברת עלינו. רבנו אומר שאחד הנקודות החשובות ביותר, בפרט בדור שלנו, שזה נקרא דור של עקבתא דמשיחא, זה הדעת. מה הכוונה הדעת? הדעת זה איך אנחנו מסתכלים על הדברים, באיזה אופן אנחנו בוחנים ושופטים ומקבלים את כל המאורעות שאנחנו רואים, שומעים וחווים בעצמנו. והנקודה של העבודה, איך להסתכל נכון, זה להמליך את הקדוש ברוך הוא בתוך המאורעות. פירוש הדבר לזכור שיש בעל הבית לעולם, יש השגחה פרטית, ואנחנו כבני אדם לא מבינים את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, אבל אנחנו יודעים דבר אחד, כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הכל לטובה. לכן ההסתכלות להמליך את הקדוש ברוך הוא, לראות אותו בתוך המאורעות של החיים שלנו, זה העבודה של הזמן הזה. זה העבודה מאוד מאוד גדולה. אחד הדברים שאנחנו זוכים לקיים את זה, על ידי שאנחנו מרבים לדבר איתו. וכל אחד לפי דרכו שצריך להשתדל לדבר עם הקדוש ברוך הוא, ועל ידי הדיבור נמשך אמונה ונמשך שלוות הנפש, להבין שיש בעל הבית לעולם. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.